אדוני יושב ראש הכנסת, אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש האופוזיציה, גבירותיי ורבותיי, חברות וחברי הכנסת, חשתי ושמעתי ברכות רבות בשפתכם, וחשבתי שהדרך הטובה ביותר להתחיל היא לומר לכם את הברכה היפה ביותר בעולם. שלום, שלום ותודה על ההזמנה הזאת שהיא מקור לכבוד גדול בשבילי. אני מדבר כאן בפניכם מתוך כבוד עמוק בשם ממשלת איטליה, ועיר שמעוררת רגשות רק למשמע שמה, ירושלים. Il Salmo ci trasmette l'immagine delle tribù che salgono verso il tempio, השבטים שעולים לעבר בית המקדש, תוך שירה ושמחה בהתקרבם לעיר הקדושה, ותוך הילול שם השם. Quel momento. מרגש לחשוב è toccante immaginare על הרגע il momento nel quale quelle donne e quegli uomini si avvicinano a Gerusalemme. נשים וגברים מתקרבים לירושלים, אבל יפה גם להדגיש כיצד התנ"ך מדבר גם על כך שבירושלים נמצאים כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד, כך שהעלייה לרגל הזאת, הביקור בבית הנבחרים הזה בכנסת, הוא בחזקת עלייה לרגל חילונית. זוהי עלייה לרגל חילונית של נשים וגברים מכל העולם שאינם מתעייפים מלבקש שלום לירושלים, מפני שלבקש שלום לירושלים פירושו לבקש שלום לעצמנו, לאחינו, לידידינו. היום מי שעוסק בפוליטיקה בכל מקום בעולם יודע שלא מספיק לבקש שלום לירושלים, צריך לבנות את השלום כאן ובכל מקום אחר. אף אחד מאיתנו אינו יכול להעמיד פנים שאינו יודע. המחויבות הזאת נוגעת לכל אחד ואחד מאיתנו. איש אינו פטור. ההיסטוריה של עמנו מוכיחה לנו שזה המצב. ההיסטוריה של המולדת שלי, איטליה, מוכיחה שככה הם פני הדברים. המולדת האיטלקית הובלה אל החירות לפני 70 שנה בדיוק, מן הפשיזם, מן הנאצי-פשיזם, מכל פינה במדינתנו, צעירים וזקנים סיכנו את חייהם, ובמקרים אחדים גם הקריבו את חייהם כדי להבטיח את האידיאל של החופש. אני מצדיע גם כאן לאנשים האלה, ואני רוצה להצדיע לאותם נשים וגברים שיצאו ממדינות אחרות ותרמו לפרויקט גדול ובאו מאצלכם. אני חושב בראש ובראשונה על אדם שחי ובקרבו זהות כפולה, בונה מדינת ישראל החדשה ופטריוט של איטליה אנטי-פשיסטית. אנחנו חושבים על אנצו סרני, יד ימינו של בן גוריון, שקודם עזב חיים נוחים ברומא כדי להקים את קיבוץ גבעת ברנר, ואחר כך, אחרי שהציל חיי רבים בגרמניה הנאצית, צנח מעל איטליה הכבושה. הוא נלכד על ידי הנאצים והוא נרצח בדכאו. שמו חי לנצח. אני חושב על עוד איטלקי דגול, דמות מרכזית של הקהילה במדינתי, אדם שהפך בהמשך לרב הראשי של רומא, אליו טואף. הרב טואף נלחם נגד חרפת חוקי הגזע, שגם איטליה אישרה אותם ב-1938. חוקי הגזע שממיתים בושה על מדינתי. בהמשך הרב טואף נאבק אישית במאבק נגד הפשיזם וברזיסטנס. הוא היה אחד ממובילי בנייתה של איטליה. הוא היה אדם של דיאלוג והיה זה שקידם את הביקור ההיסטורי של האפיפיור יוחנן פאולוס השני בבית הכנסת הגדול של רומא. אותו בית כנסת שבו נפרדנו ממנו בפעם האחרונה לפני כמה שבועות, הוא עזב אותנו כמה ימים לפני יום הולדתו המאה. מאה שנים שבילה
כולן בשירות מדינתנו, בשירות העתיד שלנו. אני רוצה להזכיר גם מישהו שלא היה איטלקי, מישהו שאולי לא הכיר אפילו טוב את ארצנו, ואף על פי כן התחייב בגופו. נסו לחשוב, רבותיי וגבירותיי חברי הכנסת, נסו לחשוב על צעיר יהודי לפני 70 שנה. צעיר שמחליט להתנדב לבריגדה היהודית. צעיר שמחליט לסכן את חייו, הדבר היקר מכל, למען חירותם של אנשים שאינו מכיר. אנשים כמו סבי, אבי, ומכאן שגם למען החירות שלי, של ילדיי ושל ילדיהם. נסו לחשוב אם אחד מאותם נערים היה כאן היום, כמה יכול היה עם ישראל להתגאות בו, כמה היינו יכולים להיות לו אסירי תודה, אנחנו העם האיטלקי. לא כל אותם נערים של הבריגדה היהודית עזבו אותנו, ולא צריך לדמיין זאת, אדוני, גבירותיי ורבותיי. כאן בינינו נמצא אחד מאותם צעירים שנלחמו למען החופש שלי, מר אשר דישון. תודה. אנחנו קדים לך. מתנדב צעיר בבריגדה היהודית שבא להילחם למען חירותנו. תודה על מה שאתה וחבריך עשיתם למען עמי, ותודה על כך שאתה חולק איתנו את הרגע הזה. תודה, מר דישון. תודה רבה, אנסוסרים. תודה רבה, אליו תואף. costruire la pace tuttavia non significa soltanto partire dalla difesa fisica anche se tra poco arriverò fisit aval in chi dot kama dakot adaber la sfida culturale mi rotsa le daber gam al etgar hatarbuti ho scelto di onorare il suo invito signor primo ministro di cui visitando il vostro paese partendo dall'università di Tel Aviv ולהתחילת ביקורי במדינתך באוניברסיטת תל אביב. אישית אני חושב שזוהי חובה וגם עונג גדול לבקר באוניברסיטאות של מדינות ידידות. מסטנפורד עד הומבולט, מג'ורג'טאון, qualche giorno fa all'università di Nairobi in Kenya, ad l'università Nairobi in Kenya, dove ho voluto rendere omaggio la scorsa settimana ai giovani universitari חלקתי כבוד לסטודנטים שנרצחו בגריסה על ידי פנאטים. לגבי דידי אוניברסיטה, מרכזי מחקר הם בתי ספר, הם מקום שבו ההון האנושי יוצא ומתפרץ בכל יופיו. הביקור באוניברסיטה הוא לא רק חלק מן הפרוטוקול הרשמי, הביקור באוניברסיטה הוא לא רק שורה בלוז של הביקור. הביקור באוניברסיטה הוא מחווה למקומות שבהם נקשר הקשר העמוק ביותר. אוניברסיטה היא מעבדה של ידידות. אוניברסיטה היא מקום של שיתוף פעולה אסטרטגי, ואני חייב לומר לכם, אני התרשמתי עמוקות מן האנרגיה של הצעירים שלכם, מן הדינמיות של האוניברסיטאות שלכם, מן הסמכותיות של הפרופסורים שלכם. התרשמתי מאוד מן האושר של הסטארט-אפ ניישן הישראלית. הקשרים בין האוניברסיטאות, קרנות ההון סיכון, החברות החדוש, זה היבט מן הפחות ידועים לגבי ישראל בשיח הבינלאומי והאירופי. מדברים על כך כל כך מעט, אבל זה אחד מן ההיבטים המעניינים ביותר. איזה אושר אינטלקטואלי, איזו תשוקה לעתיד, כמה אנרגיה מנטלית. נכחתי בחתימת הסכמי שיתוף פעולה עם כמה אוניברסיטאות איטלקיות, ובדיון נפלא שכותרתו הייתה I בחזקת 3, Italy Israel Innovation, מידע לצמיחה. גם לאור זאת אני רוצה לומר כאן במקום הרשמי הזה, שמי שחושב להחרים את ישראל איננו מבין שהוא מחרים את עצמו. di boicottare mi sembra חושב
di boicottare Israele non si rende conto di tradire il proprio futuro. Possiamo avere legittimamente opinioni diverse su singoli eventi, su specifici accadimenti, è accaduto. Continuerà sicuramente ad accadere come è normale nella storia di una grande amicizia. Ma sappia la Knesset che l'Italia sarà in prima linea nel foro europeo e a livello internazionale sempre dalla parte della collaborazione. למען שיתוף הפעולה, תמיד, לעולם לא למען חרם, טיפשי ועקר. Sono qui anche per riaffermare il legame che ci unisce non solo nella memoria, ma anche nella costruzione di un domani. Siamo paesi orgogliosi del nostro passato, ed è un fatto positivo. Siamo paesi orgogliosi del nostro passato perché la storia dell'umanità deve molto al popolo di Israele, al popolo italiano. Ci sono nella nostra storia dal re Salomone fino al Rinascimento pagine strepitose straordinarie che hanno segnato la civiltà dell'uomo. Per centinaia di anni nella nostra terra, nelle nostre terre, siamo stati capaci di forgiare una cultura che ha influenzato il progresso umano. Vorrei che insieme non fossimo solo orgogliosi del nostro passato, ma fossimo gelosi del nostro futuro. גם קנאים לעתיד שלנו. הסכמים אוניברסיטריים עוזרים לנו בכיוון הזה. לפני כמה שבועות הייתי במרכז המחקר סרן בז'נבה, שם איטליה וישראל מובילות בחקר החומרים המהווים את היקום. במלוא התנופה וההתרגשות לנוכח דברים אינפיניטזימליים בגודלם ובעוצמתם. זו קהילה של מדענים שיחד חוקרים את היסודות תוך שהם מעצבים את העתיד. הטרור in modo orribile. Ma quando non vi riesce, prova a farci vivere in modo orribile, rinchiusi nelle paure, rinchiusi senza possibilità di dialogo, rinunciando ad essere noi stessi. Ecco perché, signor Presidente, l'università, la ricerca, la cultura, non sono soltanto pezzi della nostra identità, חלקים בזהות שלנו, הם גם ומעל הכל חזית האתגר. אלה המקומות המסייעים לנו להישאר מי שאנחנו, גם נוכח האיומים מבחוץ, פתוחים ונכונים לחיים. כמובן לא חומק מעיניי היבט הביטחון המאפיין לא רק את האזור הזה, solo questa regione. ואני אומר לא עוד רק את האזור הזה. העולם כיום מאופיין באי יציבות טריטוריאלית שאולי לפני כמה שנים הייתה מוגבלת לחלק מן האזורים. היום אין זה עוד כך. הן פיגועים בודדים המאורגנים באופן עצמאי עם מניע קיצוני מופעלים על ידי אזרחי אירופה בתוך גבולות אירופה. זה דבר שלא היה קורה עד לפני כמה שנים. ובה בעת גם מבצעים צבאיים מתוכננים פוגעים בעולם כולו, מארצות הברית ועד אוסטרליה. הכוחות האיטלקיים מגויסים מדי יום ביומו בלבנון, בעיראק, באפגניסטן, בקוסובו, והם יהיו מגויסים בכל מקום שידרש לקואליציה הבינלאומית המנסה לעצור את הברבריות. מפני שעל זה אנחנו מדברים. זהו מאבק נגד הברבריות. זה עימות נגד מיעוט של קיצונים אלימים לבין הרוב הגדול שמאמין בערכי הדיאלוג והציביליזציה. אנחנו, אין לנו ספק באיזה צעד להיות בין מי שמשליך את יהבו על המוות לבין מי שמשליח בחיים. לא נפסיק להילחם בצד הצודק, יחד איתכם כמובן, יחד עם בעלת הברית הוותיקה שלנו, ארצות הברית. יחד עם האום, כמובן, תוך מתן חשיבות לתפקידן של כל המדינות, כולל רוסיה, שאנחנו רוצים לראות השחקנית גלובלית
ואנחנו לא רוצים אותה כשכנה מבודדת של אירופה מפוחדת, יחד עם מדינות ערב, ואני מתייחס כמובן לירדן ולמצרים, קהילות סמכותיות שיש בראשן מנהיגים דגולים שיכולים לקרב אותנו ליציבות ולשלום. הזכרתם, ואני מודה על כך, את הפיגוע נגד הקונסוליה האיטלקית בקהיר. הם חשבו להפחיד אותנו, אבל הם השיגו את ההפך. אנחנו כעת עומדים עוד יותר לצדה של ממשלת מצרים כדי להתמודד עם האתגרים. ואנחנו עושים זאת, כל אחד מאיתנו, כשאנחנו נושאים בליבנו את הפצעים. רק לפני שנה, הערים שלכם היו תחת מתקפה. רק לפני שנה, הסירנה ששמענו היום לתרגול, נשמעה לא לתרגול. האוכלוסייה נאלצה לחפש מקלט תחת הגנה של טכנולוגיות הגנה מתקדמות שאתם מובילים בעולם. בעזה, ההרס והמוות הותירו חותם עמוק. ומעט לפניכם, שלושה נערים ישראלים נחטפו ונרצחו באכזריות. שלושה נערים שלכם, שלושה נערים שלנו. אני רוצה להזכיר את שמותיהם, נפתלי, אייל וגלעד. הם נערים שלנו, ככה נוחשים אותם, ואנחנו ממשיכים לראות במחויבות של הוריהם מופת של כבוד לעולם כולו. אמו של נפתלי מלמדת אותנו באמצעות אומץ ליבה כמה חשוב להיפגש. היא ניגשת לחפש את אמא של מוחמד, נער ערבי שנשרף חי. באופן ברברי. אנחנו חושבים שהשלום שאנחנו דורשים למען ירושלים, השלום שאנו מבקשים לירושלים כדי להתבטא בלשון התהילים, יהיה אפשרי רק כאשר יהיו שתי מדינות לשני עמים, והדבר יקרה רק אם יובטח ביטחונם המלא של כולם, תוך הגנה על זכותו של העם הפלסטיני להגדרה עצמית, וזכותו של העם היהודי למדינת לאום משלו, מדינה בטוחה. אני רוצה לחזור שוב כאן על מה שאמרתי באום ובפרלמנט האירופי. אני אומר זאת בעוד כמה שעות גם בבית לחם מול מנהיגי הפלסטינים. קיומה של מדינת ישראל איננה מחווה נדיבה של הקהילה הבינלאומית אחרי השואה. קיומה של ישראל בא מאות שנים לפני כל הסכם בינלאומי. להכיר בעובדה הזאת פירושו להכיר במציאות. מדינת ישראל קיימת למרות השואה. היא תמשיך להתקיים בתמיכתן של כל ידידותיה ושותפותיה באירופה ובעולם. אם כיום עדיין יש מי שמנסה להטיל בספק את זכותה של ישראל להתקיים, אם עדיין קיים אדם כזה בעקבות כל מה שאמרנו זה לזה עד עכשיו, ברור לכולם שאין לכם סתם זכות להתקיים, יש לכם חובה להתקיים, חובה להתקיים, חובה להתעקש, חובה להעביר מורשת לצאצאיכם, אבל גם לשלושת הילדים שלי. יש לכם חובה לחיות למען ילדיכם, אבל גם לפרנצ'סקו בן ה-14, למנואלה בן ה-12 בני, גם למען אסתר בת התשע ביתי, מפני שאתם נקודת משען בעולם, בלי קשר לעובדה שלעיתים יש לנו רעיונות שונים, ואנחנו נעמוד לצדכם באתגרים האלה. בה בעת, איטליה תעשה הכל כדי לאפשר שהשטחים הפלסטינים יצאו ממצב המצוקה השורר שם, החל במצוקה הכלכלית. Dalla povertà educativa dei più piccoli, העוני החינוכי של הקטנים, חלק ניכר מן המאמצים של איטליה שאנחנו נמשיך להשקיע בהם הרבה, קשור באופן היסטורי לעוזר, ואנחנו נמשיך לעודד זאת בתשומת לב רבה. אחר הצהריים אבקר במרכז השלום של קרן האפיפיור יוחנן פאולוס השני.
זהו מרכז שיקר לליבי, גם מן ההיבט הגיאוגרפי והתרבותי, וכן אבקר במוסד המיוחד ילדי האלוהים. יש צורך חיוני להחזיר תנאים כלכליים בסיסיים ולהשקיע בחינוך הדור הצעיר כדי להשיב לאיתנה את פלסטין. הדבר נכון על אחת כמה וכנה, תוך ידיעה שהיכולת לבקש שלום לירושלים עוברת בעקרונות שאתם, בראש ובראשונה, אתה אדוני היושב ראש, אתה ראש הממשלה, אתה אדוני ראש האופוזיציה, כולכם הזכרתם. ואני רוצה לגעת גם בנקודה שיש לגביה בינינו דעות והערכות שונות. זה קרה גם בעבר וזה קורה גם כיום. לגבי השאלה האיראנית, אני מבין את חששותיכם. אתמול הקשבתי לדבריו של ראש הממשלה שלכם. הוא הדגיש בפניי את ההיבטים הפרובלמטיים ביותר של ההסכם הזה. הוא עשה זאת גם ראש האופוזיציה, ועשה זאת גם הנשיא ריבלין כאשר פגשתי אותו. יחד עם ארצות הברית אנחנו סבורים שההסכם הזה יכול להיות פשרה שתועיל להפחית את האי-יציבות באזור. אנחנו מוכנים לבדוק יום-יום, רגע אחרי רגע, את היישום שלו. אנחנו יכולים להתווכח, ואולי לא להסכים, על עצם הפשרה על איראן, אבל אני רוצה להיות ברור מאוד. לעולם לא תוכל להיות פשרה בנוגע לעתידה של מדינת ישראל. ואנחנו לא עושים זאת כמחווה של כבוד או נדיבות. הרשו לי להיות ברור וכמעט ברוטלי. באופן גלוי, אליי לומר, הביטחון שלכם הוא גם הביטחון שלנו. אמיצ'י דלה כנסת. ידידיי חברי הכנסת, אנחנו חולקים שורשים וערכים, אנחנו יודעים זאת, כבר אמרנו זאת, אבל אנחנו חולקים משהו גדול עוד יותר מן הערכים והשורשים. אני חושב שאנחנו חולקים אותו גורל, ואיש אינו יכול לשכוח זאת אפילו לא לרגע. בניו של אברהם צריכים לבקש שלום לירושלים, מפני ששלום לירושלים פירושה שלום לעולם כולו. כשכתבתי את הנאום הזה, חזרתי לקרוא את בראשית, ג'נסיס באיטלקית. ואני התרשמתי מאוד ממה שמסופר בבראשית י"ד, פסוקים 13-16, כאשר פליט שברח מן המלחמה בין מלכי הארץ מודיע לאברהם על חטיפת לוט. Due punti mi colpiscono di questo passo. שני דברים מרשימים אותי בדבר הזה. אברהם מנצח במלחמה הזאת חרף מספר נמוך של חיילים, חרף יתרון על חיסרון על הנייר. ואברהם בפעם הראשונה והיחידה בתורה נקרא אברהם העברי. הרבנים אומרים לנו שאברהם נקרא העברי מפני שרק הוא הפגין את האומץ לעבור לעבר הנהר. הוא הנביא שבבחירה להיות לבד עבר לעולם אחר. ואנחנו זקוקים ליכולת לראות מעבר. אנחנו צריכים שבניו של אברהם יקימו שלום בר קיימא. אנחנו צריכים שכל אחד מאיתנו ימלא את תפקידו במאמץ הזה. אדוני היושב ראש, סיפרתי לך ולחברי הכנסת הזאת את ההתרגשות שלי אישית כאשר התקרבתי לירושלים. זו התרגשות כשאני מגיע לסיעה של העלייה לרגל החילונית שלי. אני רוצה לספר לכם על ההתרגשות של נקודת המוצא של העלייה לרגל שלי. כולנו אזרחי העולם, כולנו קשורים עמוקות לשורשים שלנו. גם משום כך, הרשה לי, אדוני היושב ראש, לכבד כאן את יושב ראש הקהילות היהודיות באיטליה, העורך דין רנצו גטניה, שנמצא כאן, הוא מכבד אותנו בנוכחותו. אני בא מן העיר האצילית, פירנצה. אני מודה לכם על כך שהזכרתם אותה בדבריכם. בעיר האצילית
פירנצה, סמלים רבים מזכירים את הידידות שלנו. בית כנסת יפהפה. אני הייתי גאה מאוד, ואני זוכר שכאשר נבחרתי לתפקידי, בית הכנסת הוא אר על ידי הרב הראשי של פירנצה באור יקרות. בעבר, כאשר צפינו על פירנצה מגבוה, לא ראינו אותו, וכעת בית הכנסת מואר. אני חושב גם על סיפורים רבים שראיתי כאן גם בהתהלכי בתהום ובאור שביד ושם. alle persone che hanno perso la vita, che sono אנשים שהקריבו שאיבדו את חייהם, שנרצחו בשואה. אני חושב על חבר שלי שחי כיום באיטליה ואשר שרד all'olocausto, sopravvissuto ad Auschwitz, שרד את אושוויץ. da fiorentino, בן פירנצה, quando ancora poteva farlo, di accompagnare intere generazioni di studenti, דורות שלמים של תלמידים לאושוויץ, יחד עם המנהלה. שמו נדו פיאנו, ואני רוצה לומר את שמו במליאה הזאת. נדו פיאנו, כאשר נסע איתנו כל פעם לאושוויץ, אמר לי שוב ושוב, מתאו, בשבילי זה סבל, מפני שעל פסי הרכבת הזה האלה ראיתי בפעם האחרונה את עיני התכולות של אמי. אבל אני עושה זאת, אני חי מחדש את הכאב הזה, כי אני חושב שלמען הדורות הבאים צריך חובה עלינו לזכור ולחיות את החיים במלואם. כמה סיפורים יוצאי דופן. אני חושב על אותן נזירות קתוליות שהצילו לא רק את משפחת פצ'יפיצ'י, הצילו גם את האמונה של אותם ילדים. במנזר בפירנצה היה נהוג להתקרב בערב ולנשק את הצלב שעל צווארן של הנזירות. כאשר היו שני ילדים יהודים שהוסתרו במנזר, כדי שהאחרים לא יראו שהם יהודים, הנזירות היו אומרות להם, תתקרבו, אבל מתוך כבוד לאמונתם, היו שמות שתי אצבעות על הצלב, כדי שלא ינשקו את הצלב, וכדי שישמרו את זהותם. ויפה כל כך לחשוב על כך שאחד מאותם ילדים הפך ליושב ראש הקהילה היהודית ברומא, וחי היום לא רק בנושאו את חייו, אלא גם בנושאו את אמונתו. ואני חושב שוב על העיר שלי. גם אתלטים דגולים. איזה כבוד היה כאשר יד ושם הכיר בג'ינו ברטלי, אלוף הרכיבה על אופניים, מנצח שני טור דה פרנס, כחסיד אומות העולם, מפני שהוא עסק בהצלת חיים של אחים שהוא אפילו לא הכיר. אתם יודעים שבכל עיר איטלקית יש סיפורים כאלה. vorrei che concludendo il mio discorso tornassimo all'immagine della cultura e della bellezza cioè, דבריי, è bellezza straordinaria vertiginosa senza fine la bellezza di coloro i quali hanno salvato la vita di altri fratelli e sorelle במעשיהם של אנשים שהצילו חיים אבל יש יופי נוסף שבעיר שלי מתבטא ברמת התרבות. יש סמלים, מוזיאון האופיצי, המונומנטים, הכנסיות, בית הכנסת, אבל יש סמל אחד של פירנצה בעולם, דוד של מיכלאנג'לו, יצירת המופת האבסולוטית של מיכלאנג'לו, היופי מתוך האבן, היופי שמיכלאנג'לו היה אומר, יצאה מתוך האבן רק מפני שהוא סילק את האבן המיותרת שהייתה סביבה. אני אוהב לחשוב על דוד, על הסמל שהוא מייצג.
בתרבותכם, שהיא התרבות שלנו, ואני אוהב לחשוב שכמו דוד, כל אחד ואחד מאיתנו נקרא לחיות חיים של קושי, של אתגרים, אבל נקרא לחיות חיים שבהם אפשר להיות נושאי ערכים מן העבר אל העתיד. אנחנו, עם האיטלקי, הממשלה האיטלקית, מתבודנים בחיבה, בתודה, ובהערכה אליכם. ואנחנו אומרים לכם גם בראש מורם, שגם אם במקרים מסוימים איננו מסכימים על כל דבר, יש לנו אותה דעה על דבר עקרוני אחד. הגורל שלכם הוא הגורל שלנו, הביטחון שלכם הוא הביטחון שלנו. יחד נבנה עולם טוב יותר, צודק יותר ושוויוני יותר. תודה לכם.